אנחנו מפתחים סנסור שמורכב במצלמה ולייזר. המצלמה הזאת מחוברת ללפטופ, למובייל פון, לטאבלט, ואוספת אינפורמציה שכל מי שנמצא בפריים של המצלמה והלייזר של הסנסור הזה, אנחנו דוגמים אותו בהיבט פיזיולוגי. קצב לב, קצב נשימה. אנחנו דוגמים רמת אלכוהול בדם ורמת גלוקוז בדם. אנחנו דוגמים מצב נשימה של בן אדם. האינפורמציה הזאת הולכת למוסדות השונים ולרופאים השונים. הסנסור הזה יודע להבחין בין אנשים. הוא מבחין בין אנשים על בסיס צליל הלב שלהם שהוא ייחודי לכל בן אדם. הסנסור אוסף את האינפורמציה הזאת וממיין אותה בהתאם לכך. חותמת הלב נשארת אותו דבר גם אם הקצב הלב עולה או יורד וכהנה. אם תופסים בשלב מאוד מוקדם את התפתחות אי ספיקת הלב, ישנם פעולות מניעה שאפשר לעשות אפילו בבית, בהנחיה מתאימה, שיכולים למנוע אשפוז. אנחנו מסוגלים בבית, באמצעות המכשיר הקטן, לוודא את זרימת הדם, ואם משהו לא תקין מתפתח, אז אנחנו יכולים להזהיר, ואפשר לקחת תרופות. חולי הסוכרת, דיאבטיק אחד, יוכלו להימנע מסט שלם של דקירות שמושים מהלך היום, ויוכלו לקחת בייס בבוקר, ובאמצעות המכשיר שלנו לראות התנהלות הסוכר בדם, ואנשים שחולים בסוכרת משנית לא יזדקקו ללכת למרפאה, ויוכלו אפילו לאמץ לעצמם הרגלי אכילה יותר טובים, כך שיהיה להם איזשהו מכשיר שיפקח על רמת הסוכר שלהם בבית.